חדשות ספורט יום חמישי, 29 בפברואר, היום בגביע המדינה בכדורגל נכון לדקה העשירית, קריית שמונה ברמת השרון בתיקו 1-1. היום בני יהודה מול הפועל פתח תקווה. אתמול בגביע המדינה בכדורגל עברה מכבי תל אביב 3-1 על מכבי יפו, צמד לערן זהבי. אום אל-פחם הפסידה 0-2 למכבי חיפה אתמול בשמינית גמר גביע המדינה בכדורגל. מכבי חיפה העפילה לרבע גמר גביע המדינה בכדורגל. והפועל באר שבע ניצחה 1-0 את טבריה. ביום שלישי בשמינית גמר גביע המדינה בכדורגל נוף הגליל מול ראשון לציון. מכבי נתניה מול הפועל ירושלים. הפועל חיפה מול מכבי פתח תקווה. בשמינית גמר גביע המדינה בכדורגל, אלה משחקים שיהיו ביום שלישי, כאמור ביום שלישי נוף הגליל מול ראשון לציון, מכבי נתניה מול הפועל ירושלים, הפועל חיפה מול מכבי פתח תקווה, בשמינית גמר גביע המדינה בכדורגל. היום בגומלין, חצי גמר גביע המלך הספרדי אתלטיק בלבאו, מול אתלטיקו מדריד, כאשר מיורקה העפילה לגמר גביע המלך הספרדי ביום שלישי. היום בליגה העשירית בכדורסל גליל עליון מול אילת. אתמול בליגה העשירית בכדורסל היא הפסידה הפועל ירושלים לחולון 72-73, והיום ביורוליג אלבה ברלין מול מכבי תל אביב והקרספונטות.